שלום לכולם. ככה. אני רוצה להדגים לכם בעצם איך יוצרים סט כביכול של שיגרום לשינוי ממש משמעותי ברינדור של התמונות שלכם, שייתן להם אפקט קצת יותר ריאליסטי. כביכול, כן, תמונות, בעזרת תמונת מיפוי של HDR. אתם יכולים להפוך כמעט כל אחד מהסצנות שלכם למשהו שנראה הרבה יותר טוב ממה שיצרתם. אז בוא נתחיל בעצם. אני אצור משטח עבודה ממש מהר ככה בקליל. כן, זה יהיה המשטח עבודה שלנו. ואנחנו על משטח העבודה נשים את הכדור הזה. אוקיי, זה יהיה הכדור. בוא נעבוד רק שהוא נמצא על המשטח כמו שצריך. כן, רק רגע. כן, יושב יפה על המשטח. סבבה לנו. סבבה לנו, סבבה לנו. אוקיי. בעצם עכשיו מה שקורה, אנחנו ניתן גם לכדור וגם למשטח איזשהו שימוש של material של mental ray כדי להפעיל את mental ray. למי שמכם לא יודע איך לעשות את זה, אז אנחנו בעצם נכנסים ל-window כאן, נכנסים ל-setting preferences ו-plugin manager. כן, אתם צריכים לוודא פה, קודם כל אני משתמש בגרסה 2011 של מאיה, אז ככה שמי שאין לו את זה, אולי יהיה כתוב משהו אחר פה ולא מה שרשום אצלי. אצלי במקרה הזה רשום מאיה 2MR, זאת אומרת מאיה 2MentorRay. אז אתם מוודאים שלודד, קודם כל יש עליו, עשינו עליו צ'ק, שיש עליו צ'ק, ו-auto-load זה שזה פשוט יפעל עם תחילת טעינה של מאיה. אוקיי, אם שתיהם מסומנים אז זה אומר שזה הכל, שהכל בסדר. עושים close ואנחנו ניגש ל-render setting, שזה האייקון הזה. אפשר גם להגיע לזה דרך render editor. אתם רואים פה ב-window rendering editor ל-render setting. אוקיי, זה החלון הזה כביכול. פה למעלה איפה שכתוב render using אתם מחליפים ל-mental ray במקום Maya software, ואז בעצם מופיעים לכם פה עוד 5 טאבים, ובואו נראה מה אנחנו בעצם משנים פה. אז קודם כל אנחנו ניגש ל-quality, טאב של quality, זה ייקח כמה שניות להתעין, הנה זה נטען. אנחנו כאן ניגש ל-ray tracing ונעלה את ה רפלקשן שלנו ל-10, את הרפלקשן הזה גם כן ל-10, Max Trace Depth אנחנו גם כן נעלה ל-10, אפשר יותר אבל 10 זה ממוצע נכבד, רפלקשן בלור לימיט אפשר גם כן להעלות את זה ל-10, פשוט לרשום 10 פה כי המגבלה היא 5 דרך הדימר הזה, נחץ פה 10, אוקיי, אז זה 1. ומה עוד יש פה? quality preserve, אנחנו יכולים להחליף את זה לפרודקשן, זה יהיה ממש נחמד. אוקיי, פה זה שינה לי עכשיו את זה ל-1, בכל זאת בוא נחליף את זה ל-10 10 ו-10. אוקיי, עכשיו נעבור לטאב השני שזה נקרא indirect lightning. נפעיל את final gathering ופה למעלה רשום image based lightning. זה בעצם מה הדרך שבה אנחנו נפעיל את האיכות של ה-HDR הזאת. אז אני לוחץ create, כן, לוחצים create, וזה, הכפתור הזה ישתנה למילה delete, זאת אומרת שהפעלנו את זה. מה שקורה כרגע, אנחנו סוגרים את החלון הזה, ופה בצד יופיע לנו אותה ספרייה שממנה אנחנו מושכים את התמונת ה-HDR שבעזרתה נשתמש כדי לתת לה, בעצם לסט שלנו איכות תמונה יותר טובה. אז אני ניגש פה לאייקון הזה של הספרייה ובוחר בתמונת HDR שלי. את
אתם יכולים להוריד תמונות HDR מהאינטרנט, זה מעין כדור כזה כסוף עם כל מיני תמונות מסביב או תמונת פנורמה, אני לא יודע מה, פשוט תחפשו, תחפשו תחת הטייטל HDRI map pictures, תחפשו את זה בגוגל, תחפשו אם יש אתרים, יש מלא אתרים שמספקים את זה חינם, תמונות כאלה, אתם לוחצים open, ובעצם מה שנוצר לנו זה הכדור הזה, שבעצם זה התמונה, התמונה שכרגע כיוונתי את התוכנה למשוך אותה, היא מולבשת על הכדור השקוף הזה. זה בעצם תאורה גלובלית כזאת מסביב לסט שלנו, וזה מה שייתן איכות יותר טובה לתמונה. בואו נעשה רינדור ראשון בלי שנתנו בכלל מטריאל. זה, אתם רואים, ככה זה נראה, הכדור, המשטח, וכמובן רואים מסביב את הכדור שלנו, ואפשר גם את זה לבטל איכשהו, זה תלוי בכם, אם אתם פשוט סוגרים פה איזה שהם קירות מסביב. בואו נשנה את הכדור. אז קודם כל אני אגדיל אותו מעט, כן, הכדור, נרים אותו קצת כלפי מעלה, וניתן לו Assign New Material. אתם לוחצים Assign New Material, בעצם יופיע לכם הדבר הזה. יש פה שתי דברים שאני רוצה לעבור עליהם, וזה טיפ מאוד חשוב. יש פה את DGS Material ואת Dielectric Material. שתי אלה זה דברים שהם חדשים לי, שלא ניסיתי להשתמש בהם, ומאחר וכן ניסיתי, גיליתי עולם חדש מבחינת התמונות האלה. אם למשל אני אתן לדבר הזה DGS Material, כן? ואני אעבור לפה, ויחליף פשוט את זה לשחור, כן? אחליף את זה גם כן לשחור, ואת זה אני אחליף ללבן. מה שיקרה כרגע, קודם שכחתי, אנחנו צריכים ליצור עוד תאורה. אז אנחנו יוצאים Create Light, Ambient Light, אתם לוחצים על הבוקס הזה, ודואגים שהאינטנסיטי פה יהיה על 0, ושקאסט שדו יהיה לחוץ גם כן, מה שבדרך כלל בברירת מחדל הוא לא, ואז יוצאים Create. רגע שאתם יוצאים Create, אתם פשוט מרימים את התאורה קצת למעלה וזה הכל. בואו נעשה רינדור, נראה איך זה נראה. אוקיי. אז בעצם הכדור נראה כסוף, כן? וזה בעצם מה שה-DGS הזה, material הזה, נותן לנו. אבל כמובן שבלי ה-HDR המסביב הזה, זה לא ייצור את הכדור ככה, שיראה ככה. אתם רואים את התמונה שבעצם משתקפת על הכדור. דעתי ממש איכותי, נראה טוב. בואו נעשה עוד איזשהו שינוי. בואו ניקח את הכדור הזה וננסה לתת לו את ה-Dielectric Material. Assign New Material ו-Dielectric Material. אתם לוחצים, עוברים לטאב הזה, Dielectric Material, ובוחרים בצבע אחר, בוא נגיד כחול כזה, כן, תכלת. בוא נראה מה עוד אפשר לשנות פה, וצריך לשנות. אוקיי, זה נראה לי בסדר. אוקיי, בוא נעשה רינדור, בוא נראה מה נקבל. יפה, זה נראה זכוכית כזה, יש השתקפות, הכל, נראה ממש יפה לדעתי. בואו נחליף עוד צבע, נגיד לירוק, נראה איך זה נראה עכשיו. חביב ביותר. אוקיי, אני יודע שהטיפ הזה ממש יעזור לכם, ואני מקווה מאוד שהבנתם את השיעור הזה. עוד משהו, אתם רואים את הכדור? אם נגיד אנחנו נוריד אותו קצת, ככה למחצית המשטח, אנחנו בעצם מצלמים אותו רק חצי, אז ייראה כמו, כמו בועת מים כזאת עם ה... אוקיי, אז זה בועת ספרייט חביבה. אפשר גם בתאורה קצת לשחק פה, לעשות שיהיה shadows, אז בעצם אתם בוחרים פה ב-shadows. אוקיי, יש לנו shadows, use ray trace shadows. כן, בעצם לרובכם, מי שלא ממש משתמש בתיאורות וזה, אז צריך לוודא באמת שה-use ray trace shadow קיים. בואו נשחק עם זה עוד קצת, נשנה פה משהו. Assign new material Lambert,
בוא נשתמש בשניהם. בוא נשתמש גם ב-DGS וגם בזה. אז בעצם אני, לא, זה לא מה שאני צריך לעשות, אני צריך ללכת ל-Window on Hyper Shade, ובעצם לתת דרך ה-Hyper Shade למשטח עבודה הזה. אוקיי. זהו, ככה. עכשיו גם המשטח וגם הכדור הם... שזה משחק לא נכון עם הצבעים האלה. כן, בהחלט. אוקיי, חבר'ה, ככה יוצאים תמונות יותר נחמדות. בוא אני פשוט אנסה רגע, אני אשמור את זה. Save Senses HDR Set, נקרא לזה HDR Set. כן, Save As. בואו נפתח איזושהי סצנה אחרת שלי ונמשוך את ה... נגיד את הספינה שלי לתוך הסט הזה כדי לראות מה... איך הספינה תיראה. זה איזשהו קובץ ששמרתי שהספינה שיצרתי פעם. בואו נמשוך אותה, רק את הספינה, נבטל את הכדור ואת המשטח העבודה הזה. אני מבדל שלא לקחתי עוד משהו איתי שאני לא צריך, חוץ מהספינה. נעשה edit copy, כן, ואז נפתח שוב פעם את ה-HDR set הזה שיצרנו הרגע. Don't save, ונעשה past, אז בעצם הספינה תהיה פה. בואו נראה איך היא נראית עכשיו. זה יוצר תמונה מאוד חביבה, אפשר לעשות כל מיני דברים בדבר הזה. זהו חבר'ה, שחקו התוכנות האלה, התוכנה הזאת כמה שיותר. עוברים שיעורים דרך האינטרנט, בודקים, מחפשים ביוטיוב וכאלה, תמיד אפשר ללמוד עוד איזה טיפ חזק שרק הופך את השימוש בתוכנה ליותר מתקדם. זה הכל. טוב, יאללה, שיהיה יום טוב, ביי.